שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בגאולה שלמה ובמהרה בקרוב. אמן. שנזכה לישועות, ניסים גדולים וגלויים ונסתרים. אמן. שזכות התנא הקדוש יעשה ניסים גדולים וגלויים עם עם ישראל. וגם איתנו. אמן. זכות חומי המעגל, התנא הקדוש חומי המעגל. בזכות התנא הקדוש חומי המעגל, בזכות התנא הקדוש חומי המעגל. זכות התנא הקדוש חונה המעגל, זכות התנא הקדוש חונה המעגל. יאללה בוא, יאללה. איפה אתה רוצה שאני אלך עכשיו? עכשיו הולכים לרבי שמעון. לרבי שמעון? כן. זהו? אחר כך... איפה אתה רוצה עוד, זהו? בוא נראה. זאת המערה של חוני המעגל.